מוסך. מכונאי. מכונית. חשבון. משרד. חלק. מנוע. גלגל. פנס. דלת. חלון. מראה. תאונה. ביטוח. גרר. שמות תואר. קדמי. קדמית. אחורי. אחורית. משומש. משומשת. מוכן. מוכנה. פעלים. לטפל. לשלם. לגמור. לתקן. להחליף. לסמוך על. ככה מדברים. עשיתם עבודה מצוינת. כמו חדש. זה עולה הון תועפות. תשמחי עליי. קשה להאמין. תואר הפועל. הם נהגים מצוינים. שם תואר. הם נוהגים מצוין. תואר הפועל. הם הולכים בזהירות. היא מתנהגת באדיבות. הוא מושך בחוזקה. אל. נטייה של אל. אליי. אליך. אלייך. אליו. אליה. אלינו. עליכם. עליכן. עליהם. עליהן. תעבירי בבקשה את המלח אליי. אנחנו מוזמנים הערב עליהם. הפועל לשלם הווה. משלם, משלמת, משלמים, משלמות. עבר ועתיד. שילמתי, אני אשלם לך מחר. שילמת, אתה תשלם לי 50 שח. שילמת, את תשלמי היום. הוא שילם, הוא ישלם ביוקר. היא שילמה, היא תשלם בזול. שילמנו, אנחנו נשלם כשיהיה לנו כסף. שילמתם, אתם תשלמו כשתוכלו. שילמתן, אתן תשלמו הרבה. הם, הן, שילמו. הם, הן, ישלמו בכל חודש. וכך גם לתקן, לדבר, לטפל, לטייל. שלום, המכונית שלי מוכנה? כן, הנה היא שם. גמרנו לתקן אותה. עבודה יפה, היא נראית כמו חדשה. תשמחי עליי, היא באמת כמו חדשה. כמה אני צריכה לשלם? החשבון במשרד, בואי ניכנס לשם. זה המון כסף. החלקים יקרים, גם העבודה עולה כסף. לא חשבתי שזה יעלה כל כך הרבה. המכונית הייתה במצב לא טוב. נכון, היא בקושי נסעה. החלפנו הרבה חלקים, טיפלנו במנוע. אני מקווה שאחרי הטיפול הזה כל הבעיות נפטרו. הפעם אני בטוח שלא תתקעי איתה. טוב, איך משלמים כאן? בתשלומים או בכרטיס אשראי? שלום, המכונית שלי מוכנה? עבודה יפה, היא נראית כמו חדשה. כמה אני צריכה לשלם?
המון כסף. לא חשבתי שזה יעלה כל כך הרבה. נכון, היא בקושי נסעה. אני מקווה שאחרי הטיפול הזה כל הבעיות נפתרו. טוב, איך משלמים כאן? בתשלומים או בכרטיס אשראי?